כולם, כל אחד ואחד, נורא רוצה להיות מוצלח ולהשיג הישגים ולהגשים חלומות. עד כמה הם מוכנים להתאמץ ועד כמה הם מוכנים לסבול ועד כמה הם מוכנים להרגיש סיוט במשך חודשיים על ההר, כי זה מה שהם רוצים לעשות. פה נמצאת השאלה המעניינת, עד כמה זה בוער להם בעצמות. טקס בודהיסטי שנקרא פוג'ה, למען לא יעורר לנו כל רע. הדגלים, 5 צבעים, כחול, תמיד הצבע הראשון מסמל את השמיים, לבן את העננים, אדום את השמש, ירוק את הצמחייה וצהוב את האדמה. אני זוכר את עצמי חולם על טיפוס הרים מאז שהייתי בן 10. אספתי תמונות של הרים, תליתי פוסטרים של הרים בחדר שלי, קראתי כל מה שיכלתי על הרים, זה נכנס בי הג'וק הזה איפה שהייתי ילד בגבעתיים. למה דווקא הרים אני לא באמת יודע. אחרי שעזבתי את התואר, לימודי התואר שלי, עזבתי את הכל למעשה, מבחינתי זה אולי הרגע באמת ששמתי את האצבע ואמרתי, אני בוחר בדרך שאני יודע שיש לה מחיר, אני הולך לוותר על דברים אחרים ולחתוך את הלימודים האלה. הייתה החלטה של אני בוחר בדרך של מטפס הרים, אני שם את הטיפוס כמרכז חיי, לא רק כתחביב בזמן הפנוי, אלא זה באמת מרכז חיי, ומבחינתי באמת ההחלטה הזאת לחתוך את הלימודים, אז הייתה אני חושב ההחלטה הכי חשובה בקריירה שלי. בחרתי באורח חיים שהסיכון הוא חלק ממנו, אני מתמודד עם זה, אבל שוב, אני חושב שההחלטות הבאמת אמיצות והקשות שלי היו בהחלטות של לפרוש מדרך החיים המסורתית, בנאלית, ולנסות למצוא את הדרך החיים האלטרנטיבית. בלהיות ראשון יש יתרונות וחסרונות, החסרונות ברורים, זה תמיד יותר קשה, אתה צריך לבחור את הדרך, להיות בראשון, לפרוץ, להתגבר על הקשיים. מצד שני כראשון הכל פתוח, אתה לא סגור באיזושהי דרך שמישהו פרץ לפניך, אתה יכול לראות גם אפשרויות אחרות. לפעמים כראשון יש לך אופציות שהן הרבה יותר קשות לאלה שבאים אחריך. למשל, אם אתה רוצה לעניין תקשורת ואתה הישראלי הראשון שמטפס על האברסט, יותר פשוט לך מאשר מי שבא ומנסה להיות הישראלי השני שמטפס על האברסט. אין הרבה מה להגיד לילד בן 3, אתה אומר לו שאבא צריך ללכת ואבא חוזר, מה אפשר להסביר לילד בן 3? לאט לאט אתם מבינים שזה חלק מהחלום שלי וחלק ממה שאני אוהב לעשות ומתחברים לזה יותר או פחות. באתי לאברסט באמת מוכן, הייתי מאוד מאוד חד על האברסט, מאוד חד. באתי מוכן בכל הכיוונים. פיזית, לוגיסטית והכי חשוב, באתי מאוד מאוד מוכן נפשית. באתי מאוד חזק. באתי ממונה שאני מסוגל לעשות את זה. לא ככה, לא מעשז וזה. באתי ממונה שאני מסוגל לעשות את זה, ואתה חייב אמונה אמיתית שאתה מסוגל לעשות את זה בשביל להיות מסוגל ככה להסתער על הדברים ולנצל כל הזדמנות שנקראת בדרך. כי אם אתה לא מסוגל לנצל כל הזדמנות, לא תגיע למעלה. קשה ללכת. כואב לי הראש. התחיל לכאוב לי הגרון. בקושי זז. גמור לגמרי. תמיד אתה מתחיל מחדש במחנה הבסיס. כל עלייה להר, אתה חוזר למחנה הבסיס ומתחיל את הכל משם בחזרה. אתה צריך לדעת איך לשמור על עצמך, איך לטפל בעצמך, לדעת לא להיות ניזוק מזה, להזיז את האצבעות, להבין שאתה מסוגל להזיז את האיברים שקפואים, לדעת איך להתלבש נכון. בכלל, לדעת לשמור על עצמך זה חלק מן המשחק. הדברים שאתה נתקע לאורך הדרך זה בעיקר הדברים שאנחנו, החבר'ה שטיפסו לפנינו באותה תקופה שמו. הדברים שאתה נתקע על ההר שהם היסטוריה, גם זה היסטוריה של חצי שנה או שנה קודם לכן, הם דברים שהם לרוב בגדר משהו הרוס שאתה לא משתמש בו. כמו
לא יודע מה, בשדה קרב ישן. שני חברים טובים שלי, איציק או צוציק, כפי שקראנו לו, זיגלר ובן יגור, שיחד עם שניהם טיפסתי בשנת 89 בערי הפמיר בברית המועצות, נהרגו בדיוק שנה אחר כך, בקיץ 90, בשתי תאונות נפרדות בהפרש של שבוע ביניהם. זו לא הייתה הפעם הראשונה שנתקלתי במוות בערים או שחברים שלי נהרגו בערים. אני מפחד, אם יש סיבה לפחד, אני מפחד. אם הסולם יתחיל לרעוד, אני מפחד. אם אני אתחיל, אני מפחד. אם זה יהיה סיבה לסכנה. אם פתאום אני ארגיש שההר רועד ואני חושב שיש סכנה למפולות שלגים, אם פתאום תהיה מפולת סלעים ואני חושב שסלעים, זאת אומרת, אם תהיה סיבה עניינית לפחוד, אני בהחלט מפחד. אם בטיפוס אתה מקצוען, אתה ענייני. אז לפעמים יכול להיות מכות של רוח של 120 קמ"ש, 130 קמ"ש, ואם אתה לא רגיל לזה, לא מוכן לזה, ויש לך תרמיל על הגב שמשמש כמפרש שתופס את הרוח, מכות רוח מטורפות יכולות להיות. כמובן שאם יש רוח כזו, אתה לא יוצא לטפס ואתה לא ממשיך לכיוון הפסגה. זה מזג אוויר שאו שאתה, אם אתה באוהל, אתה לא יוצא לדרך, ואם זה תופס אותך על ההר, אתה במגמת בריחה, ירידה חזרה למטה. ואז אתה צריך להתמודד עם הרוח הזו. ואז עלינו למחנה השלישי, קמנו את המחנה השלישי, ועוד פעם ירדנו, הדברים השתבשו לנו למעשה רק בניסיון בסיבוב הרביעי, שזה למעשה היה סיבוב שאמור היה לקחת אותנו לפסגה. פה כשהגענו למחנה השני, בדרך להמשיך למעלה, פרצה סופת שלג שתקעה את הכל, הכריחה אותנו לחזור חזרה למחנה הבסיס. זה המון זמן בעמדת המתנה, כן? סבלנות זה חלק מהמשחק, מה לעשות? בהחלט מפחד. לילה לפני פסגה, אני נורא מפחד. בלילות הם, אתה יודע, שאתה מטפס, שאתה בעשייה, אתה לא מתעסק עם לטחון ופחדים ומה אני עושה פה וכאלה. התקופות הקשות הן בעיקר שאתה שוכב באוהל בשק השינה וממתין להתעורר ב-2 בבוקר ולצאת לדרך. אתה חושב על הבית המון. המון. פסגה? לא. אנו מאחלים לך חג שמח על האברסט והצלחה בשבירת השיא העולמי החדש של עריכת סדר פסח על גג העולם. עם ישראל מחזיק לך אצבעות ומאחל לך הצלחה רבה בכיבוש ההר. אז אני לא יכול להגיד לך שיצאתי בשליחות עם ישראל. אין מילים גבוהות. זה החלום שלי, אני הלכתי לטפס על ההר הזה. ביטחונה של מדינת ישראל נורא חשוב לי. שירתתי בסיירת מטכ"ל, עשיתי שם 20 שנים במילואים. הערים, לי, לא פחות חשובים. סיכנתי את חיי בשביל מדינת ישראל, אני מוכן לסכן את חיי גם בשביל חלום יהיה אישי. כל כמה שאתה טוב, כל כמה שאתה מקצוען, למזל גם יש תפקיד. אסור לזלזל, ולא פעם עושים את זה, גם מדרון שלא נראה במבט מהצד כי יותר מדי בעייתי, נאמר, והקרח הוא קשה או השלג הוא קשה, ואתה לא מאוד מנוסה בזה, זה יכול להרוג אותך. ולפעמים אתה מטפס על ההר ופתאום צונחת אבן 2 מטר ממך ימינה, ואתה יודע שאם האבן הזאת הייתה קצת שמאלה, אז היה פוגע לך בראש. מזל לחלוטין. ככל שאתה עולה, הדברים מחמירים ומסתבכים בהכל. הכל הופך להיות יותר מסובך ויותר קשה. יש פחות חמצן, ההשפעה של הגובה יותר קשה עליך, זה הופך את זה ליותר מסוכן, יותר קר, הכל יותר מסובך. זה סך הכל כאבי ראש, זה הסימפטום הראשון של מחלת גבהים בדרך. אם זה כאבי ראש חזקים, מוטב שתרד למטה יותר נמוך, תישן כמה ימים, תנוח כמה ימים ואז תעלה שוב למעלה. אז כאבי ראש זה אינדיקציה של מחלת גבהים, אם יש לך כאבי ראש מאוד מאוד חזקים, אסור להמשיך לעלות. עד כמה היה לך? הרבה. המון. כואב לך הראש הרבה מאוד לאורך הדרך. מצד אחד אתה נורא רוצה לחזור הביתה, מצד שני יש פה עוד הזדמנות לנסות להגשים משהו שאתה רוצה אותו כל כך הרבה זמן. תשמעו, אתה מטפס על הרים, אתה פוגש במוות. אם אתה לא מתעסק עם זה, אתה ממשיך הלאה.
את האמת? לא זוכר כבר הרבה. לא זוכר. ישבתי שם בפסגה של האברסט, ואני לא זוכר יותר מדי מה עבר לי בראש במשך שעה הזאת. יוצאתי את הדגל, גם כי ידעתי שאני צריך שם את הדגל למעלה בשביל הסרט ובשביל הכתבה, ומצפים שהדגל יהיה שם ועשיתי דגל, אני בדרך כלל לא מוציא דגל בפסגות שלכם. מה נשאר לי מזה? הסיפוק שעשיתי את זה. השני שזה הרגע הכי גדול בחיים שלי, ותחושה מוזרה שלא מסוגל להרגיש כלום. זה לא עושה מהפך בחיים, זה לא שאתה רוצה, אתה חולם להשיג משהו וזה, ואתה מצליח להשיג אותו, פתאום חייך יראו אחרים. לא נראים אחרים, אתה ממשיך להתמודד עם החיים. אתה מבין שזה הישג בדרך, ועכשיו אתה צריך לחפש דברים אחרים, להמשיך לרדוף אחריהם. ואתה ממשיך לרדוף אחריהם, ומוצא בהם את הסיפוק ואת היכולת של ההישג. ולא תמיד ברור לנו מה הדברים שנשארים בנו, איזה בן אדם הייתי אם לא הייתי מצליח לטפס על האברסט. לא יודע איזה בן אדם הייתי אם לא הייתי מצליח לטפס על האברסט.